תן לי קצת את זה, חי, תקד אותו. אתה לא יכול לעמוד שם לשאר? זה לא, זה פשוט נצפת בשיח. אתה לא מוריד מספיק חוט. הנה זהו, עכשיו הוא שלך. מהר, מהר. הופה! הופה! הכל איזה יופי! יש שם עוד 2, אחי. איפה? יש שם עוד אחד. לחי, לך תיקח ממנו את הדג. מה זה האדום שיש לו? זה מושט הגליל. מושט הגליל, מה אתה צוחק? יש 2 או 3 סוגים של מושטים. הסתכלתי להוצאה. כמה דגים? וואה. יש דגים. אבל חתיכה שהאיש שלך. הסחורה הייתה צריכה חתיכה אחת. בואנה, במים איזה נהיה... הוא שם עוד. יאללה, בוא נמשיך. במים הוא נראה יותר גדול. הלו. יאללה, סניה, אתה מבזבז את רגע, הזמן, שנייה, הוא תמשיך. מוציא דג, רגע. כן. שנייה רגע, זה פה. תוציא את זה. תכניס את הזבל הזה כבר. כך. כמה צריך? עוד 3. עוד 3? אתם רוצים 2 לכל אחד?